קוף א' אודו, תושים פי בייס, רבר מיילך, מגיל הססטו וחילי. אוקיי. אמתי דרב מיילך סיולסת, מתחת בריך עשה שיר נמל מיילך. דרב שאלף נוסחיס, נרב מיילך, אבחיים קנייבסקי, דאל הצדיקים, נכת נגבין די שיש מוישי סיולסת, די תגב שרזוך את מורגן, שרב דשינסקי סיולסת, הרב פישר, וסחיים זונפל, סך צדיקים. מזוג נפרו בלף מסך רח משמיים, דרב שאלף מוישה רב מגולדשיין, מיר מליבה פס גולדשיין, לזוייך נצג אולפן ומתל אישיס. וינן תפצאי מורי די גמאס זה שני שטוף יצ פאר לספזוג הקליין נקרא את תקה אין די עניין פי מצ'ינגרד פי נהם ביים בסמיות השבלו יחידיש די עניין פי איש ימיני בסמיות חצרת כדגמי מידס כדגמי מידס החסד אין פי דזוינג דוח אסיש קסטירת סימסירס נפש את מסקן גם זיך גנץ כלל עשו, פרבוס ועלות גביסט, הסיגרין גזר עס כלוי, יש נשתו בסדליים. פזיך דפן סייבו מסיר עס נפש, סגור אפילו פכלל עשו. מדהם שנגרד פינחס בן הלוזר רזוכת, ועוס אפילו גבין דר מיד עס החסד, בן הלוזר בן הרן הכהן, די זוג דטור עס יש כסתיר, ועל את ניש גרג את המנש, וניש ועוד גבין כלוי. שחק לבלי עס חסד, ועוד תמר שגבין חסד פעידי שכינדו. אברום ויני זוכת פזיכת ודרסיכה גת מסירס נפש נפיל לפה אנדר המנשן המנשן שאתה שגבול בנשן פזו המנשן שאתה נשגעים צסן ועל אמית עשה חייסת זוכת גביל עשן שאני שייף כפטרשקה יחסית ידוס חייסת מקיקת נשם פקיקת אבל עבד ידע זכת לפה מגביס הפפורציה מיד חייב צדוק המשפט אבל שנגרד פינדים דחיליק פינד חייסת עם גבירה אז דגבירה דוסי יקס סערבת יש איזה שטרק דה רגש, וחייסד אהבת מהרגש. דווקא בדקן, אם עושים מידס החייסד, זה יתפמר אז הרגן זכוף. ריסחה דה רייסה. אם דווקא בדה יקס, עושים מידס הגבירה, יזמר הסרגל, זה יתפמר שזה מרק צחוף. דייזם דה תורה. פינחוס בן הלוזו בן הרן הכהן, פקרת. דווקא פין דה חייסד קים תסרוס, אבל בדה חייסד יזמר דו דה ריסחה דה רייסה. הפשטה יצר שפטה ברוי כתזך. אם אנשים גרד בעריך הספרוס כמו דגים צזינגן, דווקא פדלדים עושים מידס הגביר, עושה לאחור רבייני גרגש, ועל מכן זה חשפור שאתם דנאינס וסגמני בייס המקדוש. ואולתם סגמני מידס החסד ואולתם דרוס גם קלוס. מוצגדה בגים דווקא פדל מידס הגביר וסגמני הגביס הצימצים. יגיד ראינו את זה נטפקית. אינדוסי למעשה ועושמי שרבייני מחר זה כוירך, דאָס זענען אייז דאָס שאַס מאַר בגלק. דאָס דאָן טאַפ קייט פֿי זינגען, ווייסט דאָס איז זינגען. דאָס דאָ וויידער זאָ וויידער, דאָס דאָ חונץ זאָ וויידער, עס גראסער פֿון די מיט פֿון אין די מאכסט דאָ זאַך, דעם בלייב נישט באמאכסט די. נאָס איך גאָל פארשטיין. ווען דאָ פארשטיין יעדער נאָך צו זאַן טאַפ קייט. אין קען זאַן אַ קויך דאָך פארשטאַנען. אַ אַן אַ קוין אַ צחיב בגדראיט. אין אַ גבוה מיט דאָס חסד. אַ קויך גאַלטן אז זה צחוכי בגדרית, כן זה נעשה אמס. אבל מויש רבייני צחוכי בגדרית, אבל נשטף הזו ישטר כסלו אנגנים דגנם של ריבה גנצי דקינדר. בארן הכהן את שריבה אפילין דגיף. אינדוס גבין כוח סטוס, את נשגחה אף תאפילו פסחי בגדרית בהם, או בסוני שפט כדי כך סלו ריבה גנצי דקינדר. אוקיי, דוס אלס דרך אגב. אמרד נפי ישי את מויש יסגן דיוץ את נכתן, ונתסם תזך יד ימינה חי מויש פלדמן, חיים מוישה פלדמן זוכר נבוכה, איזוך אבק בדזל ביורצת, אימי במחצוסי, עושה צורך נצירת וויז'ניץ, אין ציטינה חזריך לרבי הגודל, אין ציטינה חזריך פעם אישי סמוישה, פעם ברכיים, פעם רב אסרום, דגן ששיילס, לארז הרטור אלי יוישנו, אבק שצן וויז'ניץ אופן פלץ, אם בנו דם לחבר ובנו דם עמוקם, אותו זוכר גם צגרויס אסחיס פין אימי במחצוסי, אבק צגן נתוק פין יורצת. אגיד בסטרוז גוף עסק מנשם, נטרוז גוף נפר פרווישנס בפרט
דרב גצל ברגר כיהודי וסגבין גוח ושברית ידרה בסרטמר ותממשך בין השירס אם פידי השירס אל עניין הסרטמר, הרוינים, זלוינים, בפרט זלוינים וישניס עניין הפנדם סדיגר עניין הפנדם בלזמחנוב כזה עניין עסך עניין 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 פידי שייף הקוידש ודרה באות משפיע גם יהודי עבר סיווייז דה אמס זו והספוביר ציל ספרדריין אז לידה לידה מזה דוח דה מגיל הססטר וסגמני ויז'נס ממש המגיל הססטר מצ'נגרט אין סדה אלס דה עניונים אין סצר גפירת מתפרידי גרבצן רגעי נשארה נחמדן לקו סחיס דה רבצן אוכת ואה ברום נשכם חיר בדרך כלל מצ'נגרט פינים אבל בסגמני זה מעשה סוטן אם מצ'נגרט פינים מסך מול עדה סוטן כנוח משתים וסביל אז רגפית בין השמיים עד עשו תיקנוס מדף תארי בגיין, עד הרב עצינות פסום גדרי תזך. אובר, דרייב שתפיר דבלט, זה זווק פן דבלט. אין גלח נוך דם אופן סקונדה, אלה קינדר אין דגבוים, ששכה לסעיר בגדרי, צור דקן דבר נסייד אופן סקונדה. אובר דוי גבום, חווין ישוג מפיימן, עוצר גדרי את מתמם, יש מתעל מן זך נשם משמרייני, עשו נשכן עזם. אובר דרייב שתפיר דבלט, פתמות זורך מנצדנאי רבצן, אין סיגבון סייד. למעשה, היא גבין ועושות מוירגת, הנה מלחיץ גבין דמרב מן אתם נשגלו זנר, אמנית עליין, וחילי וחילי, אם פיס דרב עוד כפלצת, הנה תגפיל את החיימוי שזנון את המנש, איזה ענקים מציין, עוד רמגזוקת, אפיל פושט ארזין גולס, את אף הוא מילף, אם מוצחו גר את המדוקים מן הנצעת, דרב הגבית את מחה השפילה, את שגזוקת המפל, הנה שגזוקת המפל גאי נעלה וכפישתי, בכל נשום כנעימן, דם צדקים, דם ספושת, את פושת גיטין רצוין קודשה פינדם צדיק, ודרב את גפילת את הכן נשמר. אין את פושת גיטין הנה חזרי חפיהם, אין דה אלה אנדרה זה אין גן ערם טעין, או בבאמס זה גן קיין אין, אין קיין רב מוטל, אין קיין אהל ערך אין, קיין מן שחקת, זה חמדן לקב סחיס. או בל כפונים, אין מזה את קפיידס שוט, חנכן דרד האקסטר השיר בגדים ית השם, קפיידס אפילו פסטר מנשן. וכל שכן קפיידס פן הטאטר, פן הפטר, קפיידס פן הלך אידן, וזה יתבחיש, אוי לך בטוים, גאי לך ביתך, אין דה אנדרה, וזה גאי מצייכל, אין זה גאי תאלס קופנדרת. אין פשעתי, זה במדף צ'יבטים, בנודם למוקם, בנודם לחוויור, עם דף איבא ביתן. אפילו מזמויך לזוג תרב מוישה שטרם, אך אלף תשעם בית תשיבר, אל הלך אידן, אין אל המן שמסמד גיד שבט אף מניבא ביתן. אין דה מסת רייב שטר אלף מסזן, עד תחוי נלודם דאס, אין שכה לצווק שאתם צריך אופן פלץ. חביל רדן דיני פימפירם וזדף כייץ אום זה מיכן גבין צמקבל זן דטורש בפה אוכת מהווה שירת עסך מפינדם סינוך הנקיד עזה עבד אם הייתי שזה תורש בפה דלוך על המוישה מסיני, הוא סעגי דף מדרייסה, נסנח איך את מדרייסה. מאיך את טייסה, אז אביל מקבל זה מתורש בקסב מהאווה, דלוך על המוישה מסיני, זה תורש בפה, נשמע ציווי נגף מתורש בקסב, אבל זה איכה, אבל זה סוידס. זה עבד לדוס עם זו חברות מקבל זה מהאווה. עוד על המוש של הזסור תורש בפה, זה וחניקי איפירם, הוא סעגי דף מסבור את הרייסה, פרוז לנו שישבי מקבל זה מהאווה. וזיים משגבות מקבל זה מהאב ותרש בפה מים פן די ניונים פין דרבונן זה סתקווי נגף עם תרש בקסף שידות צווי סעות תרש בפה פרבוסין אורגנל הפנסי שגיטור את שרב די הלוך על המוי שמסין היו עושה גיד אף מדרייסי נוח איך אף מדרייסי או פן שגיטור את שרב מדריב מצ'ינג הזאת די ניונים פין מדרבונן ודסו אוכל תרש בפה או פן שגיטור את שרב תק הציבה אז נסיבה אין נגף עם דם ספי כדרייסי לחימרי ספי כדרבונן לקילה בדי מתקן הזן שינים במשיח את קימן למעשה, אם זה סשגורות מקבל זן, פבוס, סידון נוח הסורט גדר למושל, עזי בבחון המועד, ושרב דרש בודחצח, וסיניש כלו אין דה תוירה, ווסא איסר מלוך המגמן, ווסא איסר מלוך הטומניש, דה תוירה די גאים דה שיקל דאס פעד גדוי לישראל. די סור זכס אוך גבין שוור פעזי צי מקבל זן, אס דו זכם וסיטולים דה שיקל דאס פעד גדוי לישראל. מה שמירת הסך מול אי לבי לדיר ולקים חיים, יפרוס נמפן שום ימח שמום דצידוי כמזי לבי לדיר ולקים חיים.
weil sei mich glieb mir noch einmal schon Messina, sei mich glieb mir törisch bei Peruch noch einmal schon Messina. Meist der ganze Tag mit Kurs im Koffer mich, das haben wir reden. Wenn ein Mensch glaubt in der Luch einmal schon Messina. Was man schon gerät, als riebe der riebe Sachen, der Rochheim und Kodesh Masber, a viele von törisch wie gesagt, ist auch nicht klug in törisch wie gesagt, sind nicht klug, was der Teure meint. Sie kodin. Besäufe schon du, darf man alles umkommen zu törisch bei Peruch, was sie gegangen mit Kibbel. In der, was sie glaubt nicht, hat Pekoyres. Davis glaubt in der Luch einmal schon Messina. No, sie gewähnen Sachen, was sie nicht gewähnen, klar, sie gewähnen wie Kirchen, wo es man mit Kabel gewähnen. Sie wusste, der Teure meint, ist eine Weile, die will ich ihm heim. So, aber der, was sie, denkt sich auf die ganze Sache, da pusht der Apikoyres. So, auch Kapunen, es ist schon schwer gewähnen, der Ringen. Aber le Masse kennen sie an, viele Dates und so auch, ich gehad kann bei ihr. Die Ike Schwierigkeit ist, dass sie gewähnen, schwer zu mit Kabel sein, die dort da, auf die Ingen von Gedurren des Jugend. Weil er sehr größer Mensch in seinem Gefühl, dass er fordert sich kein Gedurm des Jugend für sie. Er starb später in Jeridas Adeures, bei Motche und Esther, wo neuch Aster Astir, der muss ihm so ungeheim anzusehen, als fehlt das Gedurm des Jugend. In der Zeit, da viele Kolleil und Kille Zadikatu, ja, ich bin nicht Gerusche, meint ich schon mit Zerusche. Sie meint, ich kann nicht wissen, die meisten, die darf sich kein Gedurm des Jugend. Die kennst nicht wissen, wo es eine Sohn ist, der Unchab Mamul, da fahre jeder einer davon. Ich hitz von dem Israel, er reibt sehr, sehr. Viele die darf sich, der Zweite darf. Aber viele der da, lo man suchen darf nicht, der andere da darf. Klar ist, wo der Koi mich schreien, wo es mir darf, darfen alle. Wir meinen, du sind, bis der hier redet, der Teure ist, haben sie nicht verstanden, dass er darf einen Tag gedurren, das Jungen. Der muss am Sungen anzusehen, dass er darf einen Tag gedurren, das Jungen. Ich habe schon verstanden, dass man Freiheit der gedurren, das Jungen beschadet, was Moshe Rabbeinu hat gesucht. Verwusst, weil klar ist, wo er darf es. Ich habe einen Tag gesehen, der uns auch hat, mit dem, was Motcha Zadig, was er nicht gewinnen kann, nur wie offiziell. Aber es hat gerade ein Teuke für eine Wehe. In der Gewinn der Emser Erlich Ritz hat gerade das Jate des Schmein der Riech HaKoidisch. In Erze geschrieben Geist nicht zu der Siede. Sein gemeint, es ist eine Krieger für ihn. Da für Yoga ein, in Verkehr, Pekech Nefesh, Schleim HaMalchis, wenn ich schmarte Mut nach Schesseichem. Ich habe nicht gesehen, kann Israel Lachöre, weil Lachöre dort gewinnen Kusher, Lachili. Aber Motcha Zadig, was er gewinnt, der Mann, der Gesuhl, er hat verstanden besser für sein. Er hat gewiss, was da rausgenommen von dem. Dort ist gewähne eine gewaltige Pritzes. In dort ist gewähne eine gewaltige Indien, wo es mir gesetzt mit den kleinen Schuhe, sie muss die Schmöche gewähne auf dem. Wo es gewähne eine Sache hat, dass sie nicht so gewohnt klöhe. Hat er verstanden, am darf ja gedoe, mein Jugend. In später haben sie gesehen, dass er gewähne gerecht. Sie haben gesehen, wie sie sich Mr. Berg gewähne, mit dem ist mir nicht gefolgt. In die Davke, wenn er uns macht, so mit Schiebe gewähne, haben sie solche gewähne, dass noch gewohnt besser für Fahrdem. Ihm hat solche gewähne einzigen. Mit solche gewähne zu den Bingen bei Samigdash. Esther hat gebeten, Kovini le Deures. Le Masse verrasche im Masber, was heißt Kovini? Sie meint, man soll schrauben, man soll machen für den Teresch mit Xav, soll sein Xivim, soll sein Venichto auf der Seifer. Der Baditsche war viel im Masber sein, als der Abba meine Gewehen, aber wenn nicht, wird es gewehen, wird es gehen noch ein Ness von den Nissen von Pesach. Aber sie gewollt, man soll machen extra Reise, weil das andere beginnen, kein Judia, wo das in Nissen bedecht hat, Teva. Is meile soll man stacke machen in einer anderen Zeit, man soll stacke machen heute Schudo. Aber sie kennen dann auf noch ein Öfen, wie Rashi sucht, ad Kovini le Deures meint man, dass er anschauen an Seifer. Bescheid zum Nijan, also wie Chaneke, was sie noch mit Rabunen, nur diese sind die Vre Kabule, wo sie nicht kann dereißen, Mamesh, ob sie mehr von der Rabunen. So sagen, ab gewisse Prine, das heißt Kovini le Deures. Verwus die Inifin Ksivim, eis mehr le Deures, von Teresh Barpe. Kennen sagen, wo du sie will jawe. In will jawe kennst an zwei Wegen. Chitz fin Drushas Chazal fin de Bavli fin will jawe. Is in de Pashtas will jawe meint, im kolam ayadem yi vetaidim ima apirim loin iftulim. Aber sie kennst an als Esther, ot ja ugelehun fara Pashtas, ad me ayadem gai nisch butelam. Also wie de Chazal paskenen, as met maske zan yitzies mitzrayim, in de alle jungen Teuben sind doch seichel yitzies mitzrayim, der yitzies mitzrayim blam später rochet. Was ist an a Tufel? Aber der Masse hat es bleiben, der Teure in Nitzchus hat bleiben. Nun nicht das hat sie gemeint, weil der Jahwe Lafike von der anderen im Teuben. So gemeint Lafike für Chaneke. Wo es Chaneke noch Tage nicht gemeint, dem sie geht, aber dann später sieht es schon gesehen, Bericha Koidisch. Aber es Chaneke, jesch Masse, was hat es bleiben. Es ist ein Infi mit Rabunen. In Juni mit Rabunen wird aber der Kenne sein Schenehen. Und sie gewollt, das ist dann ein Infi in Ksivim, wo du es Tage Nitzchik aus Wien in der Teure, so viele, wie man sich hier hat, kiemen, das auch nicht gut lernen.
Sie hat verstanden, die Inge von Pieren darf sein, doch auch Puches der andere im Teufel. In der Imam Rester Kiam bin ich da was Seifer und gemacht von den Ksivim. Noch eine Sache in der Pashtes von der Ksoiv Zoi Zekuren was Seifer, wo das der Heute ist Mechias Hamulik, alle Sonne Yisrul. In alle, weil ihr immer Hashem und Moishe, Ksoiv Zoi Zekuren was Seifer. No, wie hat das Taka Moishe Rabbein im Mekaim gewinnt? In der Sahang geschrieben, Zekuren was Seifer? Ist bepasst, das meint man, dass es steht später bei ihm, dass er bepasst, dass es gesagt sei. Was mein Schrabbein hat gesucht, bei der Schiene mit der Bärs, mit der Gräune versteht sich. Er hat es gesucht und hat es geschrieben. Aber der meint, du sagst nicht, dass es kommt, was Seifer. Die Maße, was es steht in Parsch, ist beschallig. Aber der größte Heilig meint, dass es kommt, was Seifer, dass die Zivi, was es steht in Parsch, ist gesagt sei. Aber das Zikurin, du sie das Zikurin, der Sucher, wo sie darf sein, eine Rosung der Werte, wo sie steht bei Seifer im Mischne Teure. Der Vater, der bei der Ewe der Alten der Postkim, am ist solche, dass du sie auch nicht abkriegen für Zikurin bei Seifer, das, wo sie steht in Parche Beschalach. Aber in der Masse, der Katrile sicher nicht, dass sie nicht die Iker Zikurin bei Seifer, wo sie steht in Parche gesagt sei. Und du sie der Zikurin, der Sucher, der Katrile, man noch mit keinem mit dem, in bei Seifer darf gewissen noch zu Rosung Seifer Teure. Der Chazal und Mekabel bin Bericha Koidisch. Der Scheich Schir ist jede Schir ist anders. Der Schir ist Davke bei Seifer, wo es blüht das Soros von der Seifer Teure Davke. Und du sie das Zekurin bei Seifer. Du sie alles besorgt von Teure Schmixab. Wissim bei Osna Yeshia, besorgt von Teure Schmixab. Yeshia, das Sot von Mashiach ben Yosef, das Sot von Erz Yisrul. Ki Muchay Emche. In Kiseitze steht da ke Muchay Simche. Aber du steht da bei Muchay Emche. Sogen man so die Neuer, אז זה לא נשאר ככה איש סדס, מדהים, זה נשאר פינג וראש הזוג, אבל אנחנו בסיגי טרופן, זה קיקטוס נאנדרס פור מיודו כסודה בחינה. אז ויחלש ישיע סמי וסמולק לפי חורף, ארץ היוגבולט מחסל זה ניגנצן, אבל תיש מצליח גבין, מגבין זה ארץ ברוכן. זוג המרן עשו דין אויר, אז נוח יש לצעת, מוכה אמך, אופציאל את הכדור המיץ ומוכה תמך, אבל באמס כן עשנו דרעי בשתמח מסתקים מדריכתי לצעת. זה אלס בדרך נוער הלילה. עכשיו, למה זה פאר כלידך מן הנידך? ומביש לו פעמו לקים פשיח. היא נעשה נוח השיקים ולצעת לא ספניש מן השמיים וכן אוביש נמולק. דסות נסיטרח חניש כזך פזיך, זה כן הנשתים וזווינו. ושים באוזני ישיע, זה אלס השפיל, אבל באמס היא כימוך היום לך נור דרעי בשתו וסתקים את ריכת גמנית. והיום אמר כי יוד על כעסקו מלכום לשם המולק מדור דור. אם די סתק הגבין שפייטר בשוי למי לחוכת, סיגמין הווייר בסנור הגבין בדרך נוער הלילה. פרס נוח השיקים את הצעת. אין שפייטר בפירם, איש נגבין אסחלת את הגאילה, מות שאינכן תאובישן, זה אין אפילו נגרוי סקליפס, אגג, מות אינכן תאובישן, אין ועדיין, אינך אוכל שיקים את הצעת, ומחיר סמול לקממש, ודו סנור במשיח את קימן. אין פרוס דף נזום בדרך סוד, אבל אין דף מביסן, אסדו מוכת תמחה. ונסייד ישרול תקיפו דף מנשיסן כפשט לך, אין דף מגיים בת פימס פשיטס. אבל למעשה בסוד זוגים, אז רדך ישן עשתה כגיין. על פי זה תשקים את דריך תגמונית את נשגן. וזה לבזך למושל לקרוב מפייסך. והוא סבד לפי רוב ראשון דף משנה מתמק וזן קרוב מפייסך. אם דמוס המתמק וזן במסיר הסנפש ומתשקיק נורגון שתושיח כימן. אבל למעשה הסיניש לצד, הסיניש לצד פירצח סנשתיף ונועים. על הזך דף מביסן אופציאל וסמדפתין. אבל בסוד סוד דף מביסן, אז תו זכם וסיפירצח אשתי. אבל סוד סטינס זה גאילה. אם זכם וסוד סטינס זה גאילה, פרסי נשיקים את הצד וכנידך מן הנידך, אם אנחנו שמיים לא ספנוס אשתי. יחביל גאין לא חפסה קלייני גאית. אמרתכם, בכל אמינים כרגע יוויידי, יצד החוידש ונזכורם ונעשים לבית נפחי הסמולק, ושגרת הסך.
כנשתרד לי וערבת חיני וקושו, דוס אינזה מכי סמול וסינזה נמקיים מדי תפילה. ודחזוני שוק דגרסתי השתרד לסוס תפילה. אם הם השמיסן, באנדרי השתרד לסתפנטין דה מינימום. אבל בדר ריכטיגי השתרד לסתפנטין דה מקסימום, השתרד לי וערבת חיני וקושו. עבר דה יצא סילוין דה פיגוע. רב חיים פינוי בן אלף ציץ דמוך האמחה. אין ספידו דף נתין די אשתד לסימוך התימחה, אוף עזוי פילוס מכן תים מדיני פינטפילה. דף מחבן זן דריים מולטוק ולמלשין אמר תשיגו, וכל המינים כרגע יבי דמיין תקד הנוצרים, וכל אויביך ומאוד הנוצרים בוסתק כדי ריכתי גם מולייקים, וכל אויביך ומאיר קרייס ימיין דה הרבס, אפילו מקלום פשנם זה זכון פן אייבשן, או בקיץ' וחרייס וישרול חדי. ורסי גייט קינג די אידן, איס פינג וגייט קינג אייבשן, אין דוסית בכלל וכל אויביך מאיר קרייס. אין אפילי, אז אפילי יין וסגיין קיינג דה טוירה, איזוך אתה מולי כבסוך וכל הוויך מהר קרייסי. וזה ידע מהר עושה כדה גנצה זך. וזה פשטרק בית נדי צעתן, כחוי דש אודר, ניסן, מחי הסמולק, ודה מחי הסמולק את זם בשליים מסער ופייסחים, ביקר תקה פרנסה ידנך בחצוס. דס דזמן פי נסקו מבנסים פי מחי הסמולק, דף מביתן, אסון נשבלה ממח שמו, וזכום פי נדעל לסון הישרו, ונצשמטות ונגהרגת ונפברנדרן, אסון נשבלה מקשים זה היחף מזה. זו נהיה ואני כאילו מגיע להביסל נסך צרד נינטרג עם אוכלת דבר למזוג ואתה, הנה ואני כשפי איתם גם צריך צינטרג ואיקורי סויפרי המלך תקי, תדעו העניין מסמזית למוש של בבשתי. מקלום פשט הצפת שפט מתחשווי ראש. או ברזוי מזית עם דמפלורשים מחזר על אינטרגים. זה צפת שפט קו יוחם מתנאי בשם מתנקלה לסרוב. דייס נורג ואין דאוינש. דייס דרעי בשטה פיר טרנדם סוטן סובר על מדפריד עד אשמח דרעי בשטה. זה מזית נשום מבייס. דייב ספינו זך בקדי שפר עד החסן. יש פי תרדו של מבייס. בעין צידו עסך ואין נגגתנו. בזי בוס מפיר צחנש בקדי שפר עד החסן. יש פייטר ומדף האבה, קימטרן, אמית קימטרן, עשות נסברת העלמא דפרידה, אין רוב מנשין גטן זה בזה. דוסה אלס אינור סיבס, אבל באמס מחתל אז דרעי בשטר, דרסותן, אבל דרסותן כן שתים עושה, ודרעי בשטר שיק דמסותן. הדגייס שפיתנאי בשטר שיק דמסותן. דוס גבים בבשתי, אין דוס גבים בביקסם ובסייר שוחד, דסיבה סצחו, שני סריסה המלך, מיין דרעי בשטר. ידע אין עד התרדין אדמי בשטר. זה אם זה חפש נשמע לו סוס ומחווייס ישבוס, או זה אם זה חפש פת שפט ועשרס מתנאי בשנו. דו סגווין דר אוינש ואיבק שלי שלו יחיד במלך החשווי ראש. אין זה אם זה גבולת כיהודי הפינדם טרג עם פסם הנסטר המלכה, אין זה אם גבולת הקארגן החשווי ראש, או בעבד דבלן פסם הנסטר המלכה גבין דעבייר. ואין הארגן החשווי ראש אין יש גבין דעבייר, דו סגווין דר אוינש. לתנוח את הסנטה זכר מסישתאי דו אז ושתי ונגדל הווירס וזאת גיטין זה אפיר ניקזר גבום אז זה דווקא כפייגר אז המיס נויפן אבל אך השווי רואה שדחוך השגמיין בסדר מזה דבר סגמיין דו תנק שווי סגמיין הוא שחוך גניץ מדקאי נפמפין ביסמית אשר ישתום פרוס אימפן גלוס לב תקד אתר גמזוג זה המלכה סגמיון קלנר וחילי פלוס
aber kapunem geblieben leben. No, zog der Tag im Samuel die Sachen, das hat für Schiedichem, weil sie gewinnen Gule wie Judia kam Schmai, als er doch hast du mit Esther Amalke. Es ist nur Ruse Eulung, es ist versteinig, es ist wegen dem sie geblieben leben. Hat er gebacken mit Eulung. Sie gewinnen Zeudes in dem Indien, wo es darf, die Schiedichem versteinen, der Schiedach auch gedacht sein. Sie verwusst, sie tut es so, dass Esther Amalke dort die Größe nicht zeugt ist, wo Esther darf dort die Ruge in die Massaken sein, und mit dem Massaken sein, da kommen die Schleime, in 11. Zidem Erzisurin, Zidem Beisamigdash, Zidem Aschalte, die Geile, wo sie darf gehen, darf kaufen, sage meine Möfen. Darf gehen, dort auf Oskim, mit der Juwisch, wo sie darf 11. Zidem alle gute Sachen. In der Fahrung ist ein Gerät, wie der Abweide Zisurin sucht, hat sich der Gemot Chazadik verakschend, als beim Mikrea See soll sie nicht schicken dem Schindalit, nur sie soll angehen allein ins Luftzimmer, כדאי די ישי איזו אותה כנשקים אין ממוקה מאחר, איזו אותה ככים אין דקדישה. איזו אותה כרוסקים אין דור יובש, איזו אותה כזן, איך תזין פין אסתר המלכה, עד הבאי שייני, איזו אותה כרוסקים אין מצד הקדישה. זה נו יונו סימן פשטיין שזה דגיל לדב זן. גרוי סמן שפשטיין אוכת נשת. אין דן יונו פי דגיל, כן איזו חפי לגרוי סמן שנשתר המשן. ואנחנו מבט לזן פדנו גפין אייבשן. Nun sie gemein der Sot von Rav Kuk, was hat verstanden der Minion. Größe Menschen, riesige Menschen, ist der Gur schwer, wenn sie mit Kabel sind. Für ihn ist das nicht schwer. Aber für ehrlich, wenn der Gur schwer zu mit Kabel sind, hat der Gehle darf kommen auf das Gemein im Öfen. Aber es du Gur größe Menschen, so wie Rav Kuk, wo sie können auch viele das auch verstehen. Für ihn ist das wegen dem, weil in seinem Gemein. Größe Menschen, wo sie nicht kohdisch kudusch, wenn das Gur schwer. Aber es du Gur größe Menschen, wo sie können das auch verstehen. Also wie man sieht bei Rabschim bei Yechui, wenn er so umkommen in der Maritz, der größere Madreiges, er ist rausgekommen von dort, ist ihm schwer gewinnt von einem vergräbten Menschen. Man nicht in Chai Oilem, wo es kommt in Chai Yeshu, in Sigurons Reifes. So können wir gleich zurück. Wie Trilat der Derech jetzt da Kazoi, aber später wird er zurück in der Gewohren noch größer, hat er schon umgekommen zu sehen, Lukis, Adel, Juda, Benu, Rummel, Buch, Modche, als in die Gashmias liegt alles Rochnis, in jeder Sache liegt der Lukis. In meine kennen gemeine Sachen, aber sie du in jede Sache überhaupt nicht lukis, in Pnimi ist in Sachen, was sie zerschneiden ist. Da muss man von der Augen hinten, weil darf man dort hinten in der Größe nicht zeugt, in der Größe nicht schummelt, dass man darf man sagen soll. Da fahren die ihnen gedacht, der Augen in Mitzerei machen, wachili, wachili. In Düsse der Sot von Adel, der Juda, Benu, Rummel, Buch, Mordchitz, wo es mit der Funke mit Piren, Düsse der Sot von Piren, Ben Hafuchi, Afuch, Alafuch, als man sieht noch lukis. Das hat sich verhabert mit Klompasch der viele mit Tumann. Aber Davke, wie bald da kenne ich schon kein Tick, mit dem das hat sich verhabert, mit dem hat sich Gäuung gewesen, also wer ein Ugewicht ist, und ich bleibe kein Seichel von ihm. Aber mit der Chashweirisch, wo es sich verhabert, ich nicht kann schon da, sie allein, wie bald der Tioga hat der Schöre schon Kedische, und sie mir kennt auch viele Azar Rusche, wo Chashweirisch überdrehen. Und der Rusche soll elfen für Klall Israel, er soll elfen für Israel mit der Beisamigdash mit aller Gitte Sachen. Und das ist das Pirem, mit der Schabes Pur, das hat die Zuhe von Pirem, wo das Afuch al Afuch mit den Tumme, Tumme lo Echot. Aber der Tumme darf er mal rauskommen, darf er durch Tumme lo Echot, nur der Echot durch dem Echot, steht es. Du sie Ruse Eulam, so viele des Sadikim verstehen nicht. Der Tani sucht Tati wie der Ruse Eulam. Der Seudes der Teure weiß sich auch, aber der Ruse Eulam weiß nur drei bestimmt. Ich sage, im Moshe Rabbein hat gefragt, der Machloikes in Gemurre zu mit dem Geämpfert. Sie Ruse Eulam, so viele größte Sadikim verstehen nicht. Ich gerät bei Arichas in dem Indien bei Reus des Heuscher Quoit Malchise Schmoyne und Mas Yoim das ist beizem Albe Yu auf beide Wegen du der Weg von Albe Yu wo es mit Pravet Bekdische vier Reus Schreude schnissen bis Reus Schreude stischere und später ist bei Kind einer Woche Zeit am Ischte Schiwa Simon des Manns in Hosseini in Verkehr doch vier Reus Schreude bis Reus Schreude schnissen und später bei Kind einer Pesach. Was man sieht, die Paschtes in Targim, der hinter 80 Tag ist doch gewähnt für die größten Menschen. Für die größten Menschen finden die Goyim. In der Abend, die größten Chushive Menschen finden die Eid noch. In der Wadde, dort hat man noch rausgegangen mit den Kleischuhs. Ich suche der Targim befeierisch, hat die größten Menschen geweint, die Maspid gewähnt, die Meuche gewähnt auf dem. Dem ist nicht gewohnt, nicht gesagt, Leute. Verwusst, weil man hat gesagt, dass ich gesagt habe, dass ich gesagt habe,
weil die größten Menschen auf der Gewisse kennen sich Achtingen. ברגע שזן הבעיה בין זה שרעי, נזמת כי גשרים. ואין איזה דינג זה גבון כלואי, שפטר בדה מישת שיבה סיומן, ודו סיגמין לכל אום, אי לכל אום עד גביס מותך הצדיק ידע הצדיק נפש באמתוי, אז עבד את דרוי למדבר נוך ישלט, זה מן שום דאומץ, זה מן שום דאומץ, דאומץ, דאומץ עצמוי חזן, אם המייל המזית הזה חזך אם נשמוי חזק בצדק גבון ניג זה כלואי, אם מות חסד קודש גנאים פורס וסיגה את זן, אותו תקי גשרי גם זו נשגעים. יסתה כזו יגבין, מזיגן גנאים, אותי שמו יחי גבין, יסי ניגזר גבון כלואי. אבל זה אלס בדרך נור עלי לדראי פשוט סיגי פירט, ועל בעצם מי שניגזר גבון כלואי עשך פרדם, אם דהי שישתך ולי נבחד נצר, לציין במה נבחד נצר. אם כדאי אם דלדוס אם עוד סיש מסקן גבין, עוד צריך גמיס ציפיר נוחה מול עזר זך, אייך דום את שיו ואיזה מוקם ואיזה זמן, נוחה אין לחסור את הוויר, אם הם תוס מסקן זן, את מי שמסקן זן מפצריק דהל את הוויר הסוכת. ואם לתמחן דחשם וזו אם אינו מקים מצידם, ולאין דיגם את אין זך, מתעדור אותו, שתי דין תרגם, אם מותך צדיק וצה ליקוד עם השם, אם די זיב מתייק, עדר שגביס וודס גייט ברינגן, עותר שגיפסט, אם גדם את מהאיברשטן, פין דרש לתוק ביס לזיב את התוק, עותר נשגסן כאן בויטן, שגטרן ככבסר, נו, שעשר לצעת ועד בכלל, צעת ולעד בכלל, ווסים את הזיב את התוק עליין, צישה בסעליין אותו אוך גיפסט, צישה בסעליין אותו, צישה בסעליין אותו יוי גסן. יש מצב ציזוג נעצמאין צונג הזנאי, שבס עליין אתה ניש גפסט. אם שבס עליין דווקא זו אימן שנגרד ונות גמח קידיש ער מדה סנדרים שייד מזן ויום השביעו זה הרוב יגן זן תפילה מדה תפילה פן דה סנדרים. דה סנדרים דו סייס מותחה וסייאטו דה סנדרים זה נגבי מתאים. אם דה סנדרים מיד גפסט ומיד גדמת. יבסטוס דווקא שבס בדה קידיש וסגוד לקובת שבס יויסו מאלף תנאיסים. דמת ביום השביעי כתוב לה ומלך ביועין. אם דוסת הדסות פין גביר, אתם ממשיך גם גביר, גביר של הדסון הישרול, אז יסגר לדיבור מבשתי. אז זה ידעו המצב סיזון. אבל זה אוכדו המצב סיזון עד ולא עד בכלל, לפעום אם ידעו עזה המצב עמדה פסט נדף כשבס, אם דף כדי סמך דה בלאגן, די זו סמך דה מוד נזך המפס שבס, ושתיית נזויר, די סמך דה זך. כן, אוך זן, אדמת במקרה הזה, עזב מזה שפטר, עוד מגפס תפיל לשבס. אבל כפונים זה דרך ישור שיוב על היהודם בדרך כלל הניש הזה, בדרך כלל דווקא מדסים חפישה וסמך מדזך. או בלפום הם ידעו שוורק זיירס, הם דווקא כמחן הפוך על הפוך, הם דווקא פסט נשאבס. אם זו יסידור גבין, יסתו לי צימזוק תעד ועד בכלל, צימזוק תעד ולעד בכלל. אבל כפונים חיות חיינדיק מתעדור אותו, איש יהידי, תאצ' דר תאגם, אין תסם תזך. יהידי מלוש מוידה. ערת גדנג דמי ברשן כסיידו. גבר חסידו, הגבין הער לחרגית וסוגתין, אלס לפנים משיר סדין, הבחין לפין האבה, ואז תוס הדוס דקש, הפיניש ימיני וסגבין חסד, את צריכים שגזיך תרוס סדריים, את גטין אלס מת האבה לפנים משיר סדין, אם בוד ראי פשתמח תגיד, אם מוידה אלס אותה גדנג תפרי ברשן, אם מצלי, וישתהיית אם מצלי. מי למוידה שתהיית מדי איש יעידי, גבר חסידו מדי איש ימיני, אבל וישתהיית מצלי. נור דתרגם את פשטן אפר הפשטס, אז מביא לה אוסברין ווס דהית, הידי מוידס דור בשפר, הידי זה הידה זו דוונט. אבל דהי קרין יפין דוונן דו סידה ארשת ברוכה, ודו סידה לאיבן דמי אבשן. שפי תגים דאם דרזה. איז אמרת תפיל לאיבן דמי אבשן, רת נוכן ניסח התפילה. ווס אייב צחו מת לאיבן, משפי תגים ציד את תפילס, דו סדף פנשוג, דו סך אילי כפין דזך. דו סייס תאר לכי, דו סקסאי דו דנקטר, אין הבית. בעיקר דחילי כפי מוידה מצא לי זה זוי, דנקן דנקת פזיך, פזיך איזה מה נסגית, אבל בית הפקלה לסול. נפשי בישי לוסי, פזיך בית צינור ורוכניס, אבל בעמי בבקשו סי בית צפקה שפי נסוחת. וזה לבזך מות חצה לפעמים איזה נסגית, אבל פקלה לסול בית הזאת זה זנגית בגש פי נסוחת. אם חיץ פינדם, אפילו אם כלל לסול סיים ווס, דאר שתזך המשנת חזה להווה, אם ידה תפילה, דאר שתזך דא זכון המדיני פין דנקין. גבר חסידו, מרטליב דמי ראשון, אם ידנק זה אלס גיד. ישפט הבית מדרייב, דרייבשטר זו נציג עם הביסי. אפילו בסנישן דדרגן, הבית יופה זיך, דא זכון המדנקין קודם. אין אפילו דגרוי סמנט שזה דף נגון, שבית נוף הכלל לסול, דא זכוך אותו נמדנקין. דאיקה תפילה דאר שתבוך את הסלויים. ידע סור תפילה לרם פנורוס ומוישר וייני, אייב צחון מדיני פין דנקין.
ודאי אפשר אלף מתה כן אזן גבר חסידו, איש ימיני, וזוכר אין צרחת וחסודים, אין זוכר אין צפשטיין ודאי אפשר מחת הגית, אין בית נמי פשטן אסדן נוח בסר, אין זוכר אין זכיס פרבר מייל צהל אישי יש.